עכשיו נתבונן קצת מה המשמעות, מה המשמעות הזאת, מה זה אומר הלכה למעשה. הכל כל יעקב הידיים את עשיו. המלבים בפירוש על הפרשה הוא מסביר מה זה העניין של הבגדים. כל דבר ודבר הוא רומז לעניינים מוכנים. אומר המלבים בפירוש על הפרשה, אומר כשם שאצל האדם יש את גוף האדם ויש בגדים, אנחנו כולנו מבינים שהבגדים הם חיצוניים לאדם. אומר המלבים שעניין הבגדים מרמז על כל המציאות של האדם בעולם הזה. התרבות שלו, דרכי החיים, איך שאדם חי, איך שאדם חושב בענייני העולם הזה, כל זה זה נקרא סוד הבגדים. יש תרבות שלמה, בכל דור ודור, יש תרבות. התרבות זה נקרא סוד הבגדים. לכן, אנחנו נראה שמדור לדור הבגדים השתנו. דרך הלבוש השתנה. מעם לעם, הלבוש בעמים משתנה. מייבשת ליבשת וכן הלאה. מדוע? מדוע? מסביר המלבים נקודה מאוד עמוקה. התרבות החיצונית היא משפיעה על דרכי הלבוש. לכן, כשעם ישראל עובר מתרבות לתרבות, גם הלבוש שלו משתנה. זה עומק הדבר שחז"ל אומרים שאחד מהדברים ששמעו עם ישראל במצרים זה היה לבושם. מה זה השמירה על הלבוש? זה לא איזשהו פרט חיצוני, אלא כשאדם שומר על הלבוש שלו, זה מעיד שהוא גם שומר על משהו בתרבות שלו. עדיין הוא לא הולך בתרבות המצרים. יש עדיין מחיצה, יש איזה פער בינו לבין התרבות של המצרים. זה הוא מסביר המלבים. אז אומר המלבים פה נקודה מאוד עמוקה. יעקב אבינו, כדי לקבל את הברכות, צריך לרדת ולהתלבש בתוך התרבות של עשיו. להתלבש בתוך התרבות של עשיו, ולהיות בתוך התרבות הזאת, אבל מתוך התרבות הזאת, לקיים והכל קול יעקב. שתי קולות. בפסוק כתוב שתי קולות. הכל, קול. זה שתיים. שתי קולות בפסוק כתוב. מה זה השתי קולות? קול תורה וקול תפילה. דווקא כשאדם זוכה בתוך תרבות עשיו להשמיע את הכל קול יעקב, קול תורה וקול תפילה, דווקא מהמקום הזה, אז האדם זוכה לברכות הכי גדולות וגם בכלל עם ישראל. וזה צריך קצת להבין בעומק. מה זה נקרא להתלבש בלבושים של עשיו? הצדיקים אומרים, מי זה היום עשיו? עשיו זה עמים, זה תרבות שלמה. מי זה היום? היום תרבות עשיו זה התרבות המערבית. מי שרוצה לדעת מה זה נקרא עשיו, יש ככה, יש כמה חלקים בעשיו, כמו בכל דבר יש צד יותר טוב, יש צד פחות טוב. אם מי שרוצה להכיר את הרע של עשיו, זה אפשר לנסוע לרוסיה, לאוקראינה, שם להכיר את הצד הרע של עשיו. הצד היותר טוב של עשיו זה ארצות הברית. זה נקרא השורש היום של התרבות המערבית, זה ארצות הברית. המדינות אירופה מקבלים הערה מארצות הברית. כל המטוסים הם מביאים אור, אור משורש הקליפה, הם מביאים את זה לשאר העמים. מה זה התרבות המערבית? התרבות המערבית זה למעשה לבושי הנחש ממש. מדוע? כי הנחש בגן עדן שאמר לאדם וחווה, תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, יש לי עולמות לגלות לכם. אם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, והייתם כאלוקים, אז הרש"י אומר, תבראו עולמות. אז אתם תגלו עולמות חדשים לגמרי שאתם לא יודעים. איזה עולמות? עולמות של תענוגים. אתם נמצאים בשבע היכלות, שבע חופות של גן עדן עליון. יש עוד עולמות שאתם לא יודעים. ותבואו אליי, תשמעו לי, אז אני אגלה לכם. ובאמת שמעו לו, והוא גילה להם. מה הוא גילה להם? הוא גלה להם בעצם את כל ההנאות ואת כל התענוגים הגשמיים, שזה כולל את התאווה הידועה, שזה תאוות ניאוף, תאוות האכילה ושתייה, תאוות ממון, וכדי להאיר את זה באור גדול, את כל השלוש תאוות האלה, מוסיפים לזה את הכבוד והגאווה, ואז זה השלמות. עם כל העניין של הנחש זה להכניס בעולם את התאוות הגשמיות, והוא מפתה אותנו בתענוגים שלו. כשהוא בא וטוען, מה זה התענוגים שלו? אכילה ושתייה, ממון, התאווה הידועה, תאוות ניאוף, ומי שרוצה ממש להתעלות לפי בדרכי הנחש, מעלה מעלה, שיעבוד על הכבוד והגאווה. אז יזכה גם לגדולה בדרכי הנחש. כל זה התרבות המערבית. כל התרבות המערבית זה למעשה תרבות ההנאות הגשמיות. אין להם שום דבר חוץ מזה. אין מי שחושב שיש שם איזה משהו, אפילו אם הם מציעים חללית, זה גם כן לחזק את העניין של התאוות. כי כל הכוח הפנימי זה רק בשביל להשיג את הדברים האלה.
אומרים הצדיקים דבר מאוד עמוק. לרדת, להתלבש בלבושי עשיו, שלקיים, שהידיים ידי עשיו, ולהתלבש בלבושי עשיו, זה הכוונה לרדת לתוך התרבות המערבית. זה לחיות ולהיוולד ולהיות חלק מהתרבות המערבית. ולכן הקדוש ברוך הוא עשה מהלך כזה, שרוב עם ישראל, 70-80%, על כל פנים לפני כמה שנים, היום ברוך השם זה משתנה, אבל עד לפני 20-30 שנה, בין 75-80% מעם ישראל נולד וגדל בתוך לבושי עשיו, בתוך התרבות של עשיו. זה מה, איך היה החינוך? מי שזוכר, מן הסתם כולם זוכרים, אז הילד במשפחה טובה, כוונה, משפחה טובה, שההורים דואגים לחינוך הילדים, אז עד גיל 3 עדיין אין מה הרבה לתת לו, להעניק לו, עדיין לא מבין, הילד התחיל לדבר, התחיל לתקשר, אז מקשרים אותו ישר עם, לפחות עם 100,000, 200,000 אתרים באינטרנט. מחברים לילד, ליד המיטת תינוק, עושים לו מסך, מחברים אותו לאינטרנט, אומרים לו, אתה עכשיו רק תיגע במסך, התחילו לרוץ לך כל מיני תמונות. הילד מתפתח ברוך השם, כתוב שילד מוכשר מאוד כבר בגיל 6 כבר יכול ללמוד, אם הוא לא, אז בגיל 7, אז מסתכלים, בין 6 ל-7 מחברים אותו לטלוויזיה בכבלים, שיתחיל לטייל בכל העולם. מה זה ילד תרבותי, חייב להכיר את הכל, חייב לדעת את הכל. בגיל 14 כבר, הוא יודע שתכלית בריאת העולם, בכל מקום יש אמונה. אין כזה דבר שאין אמונה. כל השאלה למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה כל המחלוקת, בין כל השיטות. לפי השיטה הזאת של עשיו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. למה הוא ברא את העולם? כדי להשיג יותר כסף, יותר להשיג תאוות, וכל המרבה בכבוד וגאווה, הרי זה משובח. יש את כל ה... זה לא מה זה עשה האלוקים. אז לפני כמה שנים פגשתי יהודי בארצות הברית, אז הוא אמר לי, יסוד מאוד גדול. אמר לי יסוד מאוד גדול. אמר, זה היה בלוס אנג'לס, אז הוא הסביר לי אז את כל המהות של לוס אנג'לס. זה סיפור אמיתי. את כל המהות של לוס אנג'לס הוא הסביר לי בכמה משפטים. אמר לי, פה בלוס אנג'לס, אדם מתחיל לחיות בשלב מסוים. יש כזה דבר, הוא הסביר לי, יש הכנה לחיים ויש את החיים עצמם. עד שלב מסוים אדם לא נקרא חי. אדם נקרא מכין כלים כדי לחיות. הוא מכין את עצמו כדי לחיות. אז מאוד עניין אותי, אמרתי לו, מאוד מעניין, מה זה ההכנה לחיים, מה זה החיים? אז זה רציני, ככה הוא ענה לי, ברצינות. הוא אמר לי, כשלאדם יש מיליון דולר, זה נקרא שהוא מתחיל לחיות. עד מיליון דולר בבנק, הוא רק בהכנה לחיים, הוא רק מתכונן לחיים, זה כיתה מכינה, עוד לא הכניסו אותו בכלל לתלמוד תורה. זה, הוא עוד לא במקום כזה, עוד לא במדרגה שהוא יכול להיכנס בכלל לתלמוד תורה. אז שאלתי אותו, מה איתך? אתה התחלת לחיות? הוא אמר, בעזרת השם, עוד כמה חודשים אני מתחיל לחיות, אני עומד ב-600,000 דולר, עוד מעט בעסקים, עוד מעט אני אגיע למיליון דולר ואני אתחיל לחיות. אז זה סיפור אמיתי, ככה זה היה. מזה למדנו מה זה תרבות עשיו. זה נקרא הלבושים של עשיו. הלבושים של עשיו זה מיליון דולר. לכן כתוב גם על הדולר, in God we trust. בזה הגוד הם בוטחים. זה האלוקים שלהם. זה האלוהים שלהם. הדולר עצמו זה האלוהים שלהם. אז אומר הפרשה מלמדת אותנו דבר מאוד עמוק. נשמות ישראל צריכות לרדת לתרבות עשיו. צריכים לרדת לתוך הלבושים של עשיו. דהיינו, מה זה לרדת? לחיות כמו עשיו לגמרי. כמו עשיו לגמרי, להפנים את זה לתוכנו. לחיות לגמרי כמו עשיו, עד שהקדוש ברוך הוא בשלב מסוים, וזה הרבה דרכים למקום, וכל אדם ואדם יש לו את כל המסלולים הפרטיים והמיוחדים שלו, ואין אדם דומה לשני, שהקדוש ברוך הוא מתחיל להעיר את האדם. מתחיל להעיר לו, והוא שולח לו ניצוץ. הניצוץ הזה מזכיר לאדם, אני לא עשיו, אני יהודי. אני לא... מתחיל להיות איזשהו התעוררות פנימית להתבונן, האם זה באמת הדרך החיים הנכונה, האם אני באמת נמצא במקום הנכון, זה התכלית. כשאדם מתעורר זה ניצוץ, זה התנוצצות עליונה שבתוך הלב של האדם. רק הקדוש ברוך הוא יכול להעיר את האדם במקום שבו הוא נמצא, אף אחד לא יכול להעיר אותו, בפרט שברוך השם הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להתלבש לא במלבוש אחד של עשיו, לכל אדם היה מלתחה שלמה של עשיו בבית. כל עם ישראל היה שקוע עמוק עמוק בתוך תרבות עשיו, ואפילו לא יודעים בכלל שיש דבר אחר.
ואז במקום הזה, במקום הזה, הקדוש ברוך הוא מאיר את, מאיר את, מאיר את נשמות ישראל, ואז לאט לאט מתחילים להשמיע את הקול קול יעקב. לצאת מהלבושים של עשיו, לצאת מההרגלים, מהתרבות של עשיו, זה לוקח הרבה זמן. אי אפשר ברגע אחד, אתה לא יכול ברגע אחד לשנות את כל דרכי חייו. אין כזה דבר. הנפש מתרגלת. זה נקרא, זה סוד ההתמכרות. אנחנו כולנו מכורים, כל בני אדם מכורים. השאלה רק למה? אז מי שנולד, גדל והתרגל לתרבות עשיו, הוא מכור לתרבות עשיו. אי אפשר ביום אחד להתנתק מזה. זאת אומרת, אומרים הצדיקים, אתה לא יכול ביום אחד להחליף את הבגדים. עדיין הוא להוריד את כל התרבות מעליך ולחיות לגמרי בתרבות עם ישראל. אלא זה תהליך, זה מהלך שלפעמים לוקח הרבה שנים. אבל מה צריך לעשות בתוך המהלך הזה? בתוך המהלך הזה להשמיע את הקול קול יעקב. מה שאתה יכול לעשות, תתפוס דיבור של איזה דבר תורה, תלמד עם חבר, משנה, גמרא, הלכה, ליקוטי מוהר"ן, לא משנה, תלמד קבלה, מה שמאיר לך. אבל אתה כבר מתחיל להתחבר בקול הראשון, שזה הקול של התורה. הקול השני, אומר רבי נתן, שהוא העיקרי בנקודה הזאת, זה דיבורים עם השם. זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה התפילה, ההתבודדות, הרצונות, הכיסופים שאנחנו מגלים לפני הקדוש ברוך הוא, זה הקול השני. אז אומרים הצדיקים, דבר עמוק מאוד. זה הסוד של הגאולה. כשדווקא עם ישראל ירד למקום הזה, ירד לתוך תרבות עשיו, ומתוך המקום הזה משמיעים את הקול קול יעקב, על ידי זה תבוא הגאולה. ואין דרך אחרת שתבוא הגאולה, רק על ידי זה. לכן יעקב הבינו, כי יעקב הבינו שהיה צריך לעבור באיזשהו מקום רוחני גבוה, את כל תיקוני עם ישראל, עד ביד משיח צדקנו, זה עומק הדבר שהיה צריך להתלבש בלבושי עשיו כדי לקבל את הברכות. וזה מה שיצחק אמר לו, הקול קול יעקב הידיים ידי עשיו. ואז, ויתן לך אלוהים מיטה על השמיים ושמני הארץ, שזה, עכשיו אפשר להביא את הגאולה.